שלום חברים, אני פה עם ה-Vivo X200 אולטרה. האמת שמאז שקיבלתי אותו בערך לפני כקרוב לחצי שנה, רציתי לעשות סרטון על בכלל, על Vivo ועל הטלפון עצמו ועל מה זה טלפון סיני, מה זה רום סיני. יש הרבה שאלות בקבוצה, בקבוצות בכלל. אז ככה קצת בקטנה לתת זה, אני בעיקרון כבר על Origin OS 6, אנדרואיד 16 על הבטא, הפאבליק בטא, אז מי שיש לו את המכשיר או יש לו X200 פה, או בכלל איזשהו ויבו מהשנה, שנתיים האחרונות, פלוס, אז זה יכול להיות נחמד גם לכם לראות. אז קודם כל, קצת בקטנה Origin OS 6, כפי שניתן לראות נגיעות של אייפון עם הגלאס, הליקוויד גלאס. פה יש לנו את הדבר החדש בעצם שזה נקרא פליפ קארד, שברגע שאני מזיז את הטלפון זה בעצם משנה רקעים. זה רקעים ספציפית שאני שמתי, לא מה שמגיע ישר מהקופסה מה שנקרא. זה Origin OS, בכללי כאילו כמו כל אנדרואיד כמובן. יש פה ווידג'ט חמוד של Origin OS, שאני מאוד אוהב, של השעון, שמביא אותי לכל מה שקשור לשעונים. אנימציות מאוד חלקות, קול מאוד יפה. אם אנחנו מדברים על מוזיקה, אז יש לנו פה בעצם בעצם איילנד שאנחנו מכירים. אז אנחנו מכירים את זה וזה גם כן נמצא. מעבר לזה, קצת סתם ככה בשביל לראות, יש לנו פה קצת סינית. כרגע אני נמצא לאיירפלן מוד, אז בגלל זה. יש קצת סינית, כאילו האזור הזה בעיקרון אין הרבה מה לעשות איתו. אני כן יש לי חשבון כזה ויבו אקאונט, אבל כדי שאני אוכל לעשות את כל הדברים מבחינת הגלריה וזה, אבל אין מה לגעת שם בעיקרון יותר מדי. כל השאר די אותו דבר. עכשיו, אם תשימו לב, אתם רואים שכתוב לי סוללה בעברית, ואתה כזה, מה? למה יש לך עברית? אז בעצם יש פה דברים שהם לגמרי בעברית, ולמה זה? כי הורדתי את האפליקציה של שפות, Change Languages, שנוגעת, מצליחה לגעת בחלק מהמקומות. לא בכל מקום, אבל ספציפית בהגדרות בסוללה, ויש עוד מקומות, הכל בעברית כאילו הרוב הוא בעברית, אבל כפי שאתם רואים הרוב לא בעברית. אז ספציפית כמו שאמרתי אני על Origin OS 6. טוב, כרגע אפשר לראות כלום, אני בלי אינטרנט, אבל יש קצת הסבר על זה. מעבר לזה, כמובן שיש לנו, אם כבר מדברים על זה, אז אנדרואיד אוטו. ישר לוקחתי להגדרות של אנדרואיד אוטו, שגם כולם בעברית בגלל זה, אחרת זה היה באנגלית. בעיקרון ההבדל הגדול היחידי, כי הכל בעיקרון די עובד, ההבדל הגדול היחידי זה שאני לא יכול להגיד אוקיי גוגל ולקרוא למערכת, ואין בעצם במפות, אין בעצם מעקב אחרי הזמנים, איפה שהיית ודברים כאלה שזה נחמד, ציר זמן. אי אפשר לעשות ציר זמן, שזה כל המקומות שהיית בחודש, שבוע, לא יודע כמה זמן האחרון. מעבר לזה, גם זה ווידג'ט נחמד של Origin OS, שמאוד מזכיר כמובן אפלי כזה, סוג של. מעבר לזה זה די אותו דבר, כאילו יש פה הכל. זה כמובן הסגנון ליקוויד גלאס. עכשיו אם תשימו לב, זה גם קצת מזכיר את סמסונג. זה בעצם המשולב, שזה גם התראות וגם בעצם הגדרות ביחד, בקרה, לוח בקרה. אפשר כמובן לשנות את זה. זה פה להוסיף ולהוריד. אפשר כמובן לשנות את זה פה. ואז בעצם זה בנפרד. וזה ממש יותר iOS-y. מה שאתם רואים באמצע, לא נמצא במכשירים זמינים, זה בעיקר כשמחברים בלוטות' ודברים כאלה. ספציפית אם יש לכם AirPods, אז זה יכול להראות לכם את השליטה על ה-AirPods שלכם, כי Origin OS תומכת בחיבורים למכשירים של אפל. אז זה נחמד מאוד, אבל מעבר לזה, די מוכר אם יש לכם אייפון, אם יש לכם שיומי אולי, עם HyperOS, אז די מוכר.
וזה כאילו המצב הזה, ויש את המצב שאמרנו מקודם, אז זה לבחירתכם. מה עוד? חייגן. אז כפי שאתם רואים, יש עברית בחייגן, מבחינת ההגדרה, הבסיס, אפשר כמובן לראות שמות קשר בעברית. והדבר יותר חשוב, והרבה יותר חשוב, זה שיש לנו פה הקלטת שיחות. אפשר לשמוע שיחות שהוקלטו, זה מובנה בחייגן, שזה נחמד מאוד. מה עוד? מה עוד חשוב לציין? אי אפשר להתחבר לרוב השעונים של אפל, לרוב השעונים של אנדרואיד, שהם Watch Wear OS, מה שנקרא, של גוגל, שזה קצת יכול להיות מבאס. אני אישית עם שעון דמוי סמסונג אולטרה, פשוט יותר חמוד, אפשר לעשות שיחות, אבל לא תשלומים ולא דברים מסובכים יותר. כן מקבל התראות והכל, אבל לא מעבר לזה. אבל המצלמה עושה את הכל, אפשר להגיד, אז זה ויתורים שאני מוכן לוותר עליהם. יש לנו ספיקר למעלה, ספיקר למטה בטלפון הזה, שזה נחמד מאוד. אז זה סטריאו מלא, מה שנקרא. פה אין כלום, ווליום, סגירה נעילה. סתם קצת להכיר את הטלפון. מעבר לזה, דבר הכי חשוב פה זה המצלמה, שיש גם כפתור צילום חמוד פה, שהיופי בו לעומת רוב החברות שהוא נמצא מאוד למטה יחסית, והוא די יכול לעשות הכל. ברגע שלוחצים הוא מתפקס, לחיצה ארוכה זה צילום, אפשר גם זום, אחלה כפתור, וכמובן אם נמצאים מחוץ למצלמה ורוצים להפעיל, אז אפשר להפעיל אותו בדאבל טאפ. מעבר לזה, ההגדרות פה והאפשרויות משחק פה במצלמה זה מבין האפליקציות מצלמה, הייתי אומר, הכי משוכללות והכי מטורפות. כמובן יש את המצב זייס, כביכול המצבים של הסטייל, אז יש את 4 מצבים של זייס, שזה זייס נטורל, ויביד, טקסטור ובלק אנד ווייט. ויש פה עוד מלא סגנונות של ויבו, שביחד כמובן עם זייס. ואפשר, זה הפרסונלייז, וכמובן אפשר להוריד, להוסיף, מה שרוצים. כרגע זה על זייס, אני אוהב את הזייס נטורל, הכי טוב. כמובן הוא מזהה פה שאני קרוב, אז הוא נותן לי מקרו, שבעצם זה נמצא פה למעלה בדרך כלל, סופר מקרו, שכפי שאתם רואים, הכל נראה הרבה יותר ברור פתאום. יותר קרוב. לייב פוטו, שזה גם ברמה מאוד גבוהה, שפה גם יש מצב חדש שהוסיפו של פורטרט, בפורטרט זה רלוונטי אני חושב, לא פה כן. בעצם מצב של היצ'קוק, שאפשר לראות את הבן אדם כאילו מתרחק כזה, בלי תזוזה, כי פשוט משחקים עם זה, זה נחמד. כמובן שכשעושים פורטרט, אז יש פה את כל המצבי פורטרט של זייס, מובנים, עם כל אחד עם המילימטר שלו, עם העדשה המתאימה. וכמובן שגם פה יש לנו את האופציות האלה. אני אישית כרגע בדרך כלל אני על המילימטר, וזזתי את זה עכשיו ל1.5 רק כדי שיהיה לראות יותר יפה. יש את הלנדסקייפ את נייט, אז מי שראה תמונות שלי עם ירח, זה המצב שבו אפשר להשיג את זה. יש פה גם מצב של SRO, שיש את זה בכל מיני מקומות. בנוסף, פה יש את כל המצבים המיוחדים של בעצם long exposure, אז יש לנו floating cloud, floating water, שזה באמת למים, traffic, שרוצים לצלם בלילה, fireworks, start rails, night graffiti, שהם בעצם מנורה או משהו, אפשר פנס, אפשר ליצור את זה. mysterious mist, אני מעריך, מי שאנחנו מבינים מהתמונה גם זה אנשים שזזים פשוט, וזה מאוד יפה. כמובן שגם הוא אומר לכם כמה זמן אקספוז'ר צריך וכו'. סנאפשוט זה בעצם לדברים זזים, עם אנשים שלא יודע, רוכבים על משהו או רצים, זה נורא עוזר. פורטרייט, כמו שאמרנו, פוטו, וידאו, שאפשר כמובן לצלם עד 40K ב-120 פריימים בשביל סלואו-מו. דולבי ויז'ן גם כמובן אפשר, יש פה גם אנטי שייק מוד אקסטרה, שהוא ממש טוב נגד רעידות, אבל יש פה ספציפית סטביליזציה בכל העדשות, אז זה אולי לא כל כך נצרך. פורטרט וידאו כמובן, שגם פה יש מצבים מיוחדים.
וכמובן ביוטי, לא ביוטי, בדרך כלל בלי ביוטי בכלל, אבל ספציפית זה פה בלי מייקאפ, אבל אפשר לשחק פה עד הודעה חדשה. פורטרט פונט ספציפי הוא עד 30 פריימים ב-4K. ופה יש עוד מצבים, יש את הפנורמה, שאפשר גם להגיע אליו מהמצלמה עצמה, מהמצבים מסוימים, אולטרה דוקיומנט, שהוא HD דוקיומנט, סלואו-מו שאמרתי, סטייג' שזה בעיקר להופעות, טיימלאפס שגם אפשר להגיע משם, מצב פרו, מצב מתחת למים, שיש את זה בתוך מגן מיוחד מתחת למים, אז שיהיה קל לגעת במסך. ספיישל קאמרה, אם אתם רוצים לצלם ל-VR, לראות את זה בתלת מימד, במשקפי VR, מצב אוכל שהוא די מגניב, שלא שמתי לב, אבל מעבר לזה שיש בעצם שתי סוגים של מרחקים, אז יש גם כל מיני אפשרויות. אפשר להזיז את המנורה איפה זה יהיה על האוכל. יש מצב של בעצם עדים כזה על האוכל שאפשר להזיז ולהגדיל ולהקטין. יש מצב ויביד שהוא יותר כזה נותן צבעים יותר חזקים ויפים. יש מצב סופט, וורם וקול, ואפשר כמובן לשחק עם כולם מבחינת חוזק, שזה די מטורף. וכמובן טלפוטו אקסטנדר שאנחנו מאוד אוהבים. אני לא קניתי את האקסטנדר, אבל אני ממש חושב על זה. עוד מצב של סקנינג, של מסמכים ודברים כאלה. ברקודים. סופרמון הוא בעצם נמצא גם מה-High Resolution. זה דברים שנמצאים בעצם, סופרמון מובנה בתוך הלנדסקייפ ב-Night. וה-High Resolution בעצם בכל מקום אפשר פשוט להחליט על 200 מגה פיקסל, זה בעצם מצלמת הפריסקופ, המצלמה טלפוטו, ו-50 זה המצלמות ה-Wide וה-Main. דרך אגב, גם בלנדסקייפ ונייט וגם בפורטרט יש AI, שזה כרגע דבר שאמור להגיע לגלובלי, אבל הבנתי שעוד לא הגיע, שיש לו בעצם period, seasons ו-creativity, שבעצם, טוב, אני לא יכול לבחור פה כי כרגע אני בלי זה, אבל, טוב, לא נותן לי, אבל אם אני אבטל רגע את ה... אז בעצם אפשר, יש פה מצבים של סמארט, בייסיק, אפשר בעצם לגרום לתאורה מסוימת, ויש פה מצבים של כאילו night, sky, כאילו morning וכו'. יש את ה-seasons, שזה בעצם spring, summer, autumn ו-winter, שזה ממש יפה, שזה בעצם יכול לעשות שלג או עלים של שלכת וכו'. ו-creativity, שזה בעצם סוג של מכניס את הבן אדם לאיזה עולם כזה עם צבעים מאוד סגנון סייבר כזה, וצ'ייניז סטייל ואויל, זה כאילו סוג של כמו ציור. אז זה ממש דברים נחמדים שאמורים להיות בגלובלי בקרוב. זהו, נראה לי שזה סרטון ארוך, אז נסיים אותו פה, אבל ככה קצת להכיר, להסתכל, וזהו.